יש עוד דבר שמדרבן את הפועל באר שבע להצלחה. מאז האליפות האחרונה שלה, זו העונה החמישית מאז האליפות האחרונה שלה, בשלוש העונות הראשונות אחרי האליפות, באר שבע אמנם הייתה בפלייאוף העליון, אבל לא כמועמדת לאליפות. היא התחילה את הפלייאוף העליון במרחק של 20 נקודות, 18 נקודות מהמקום הראשון, ולא הייתה מועמדת לאליפות. בעונה שעברה כן, כאמור, 4 נקודות פחות מכבי חיפה, וללא הצליחה להשיג אותה, והפועל באר שבע רוצה לעשות את זה בהחלט העונה, והיא מודעת לכך ש... כישלון היום, ואז בעוד שבועיים במחזור הבא לנסוע לסמי עופר נגד מכבי חיפה, יכול לספח אותה. האוהדים של הפועל באר שבע כרגיל עם תצוגה נהדרת ביציעים, עוד מעט אנחנו נראה את זה. חוגגים את תחילת הפלייאוף, ועל הדשא טקס בנות ובני עובדי המנהלה של מועדון הפועל באר שבע ליוו את השחקנים ואת עלייתם אל קר הדשא, וכולם יוצאים בקריאה למיגור תופעת החרם בקרב ילדים בבתי הספר ומחוצה לבתי הספר. על חוצות הילדים מתנוסס הכיתוב חרם לא במשפחה שלי, ועוד שעל מכנסי השחקנים במשחק הזה ובכל אחד ממשחקי הפלייאוף העליון נושא סמסר חרם זה לא משחק ילדים. אז אנחנו עם המשחק הראשון אי פעם באצטדיון הזה, אצטדיון טוטו טרנר, שמשוחק בשעה 3 אחר הצהריים. אבל האוהדים של הפועל באר שבע נמצאים כאן בהרכב מלא, בהרכב רועש, כמו שהם נמצאים כאן בכל יום ובכל שעה אחרת. הם לא יראו היום את חתואל ואת דדיה שלא נכללים בסגל. כלימה לה פותח בפעם הראשונה, וכאמור בררו וחזקל חוזרים מהשעיה, חזקל מצהובים, בררו מכרטיס אדום. נאיל עודה ינהל את השיפוט היום. ואת עמדת עבר עליה יהיה אחראי עידן לבא. זיו אריה נותן היום את חולצת ההרכב הראשון לכמה שחקנים שצברו פחות דקות משחק, כמו איתי זדה, גלאזר ואגבדיש, נידם ומלמוד וטוגי חסרים היום, הם לא בסגל. באר שבע באדום, כדור הפתיחה יהיה של ירושלים, שלפני שניות אחדות השחקנים שלך הלכו כאיש אחד לעבר היציע של האוהדים. יש לא מעט אוהדי הפועל ירושלים כאן. אדלי עם הנגיעה הראשונה שלו. זהו קלימלה הפולני בין ה-24, עד עכשיו 5 הופעות מהספסל. והיום הוא פותח בפעם הראשונה בליגה במדעי באר שבע. יש לו שער אחד נגד חדרה. אגבדיש מגיע ראשון אל הכדור הזה, מגונן עליו, אבל אנסה מהיר ממנו וגם יותר מתוחכם ממנו. הבעיה היא שאלדר לופש שולח כדור החוצה. אגבדיש בדיש
השער, משהו לא מוצא חן בעיניו של זיו אריה שצועק את ההוראות שלו מהמתחם שלו. עכשיו יאו אקבדיש, צפוף שם מאוד, שבע יוצאת מזה, לדעתי יש גם עבירה של זדה, אבל השופט נותן את רוקי הכדור ברגלי האדומים. ירושלים מנסה להפעיל איזשהו לחץ, ועכשיו בשריקה לעבירה על שי אליאס. יש פה עברה קלה, אבל הכדור היה ברגליים של הפועל באר שבע. זו פעם ראשונה שאיתי זדה פותח משחק בליגת העל. עד עכשיו 24 הופעות, כולן מהספסל, חלק מהן העונה. נראה דור מיכה שמשחק בצד ימין, נכנס כל הזמן לאמצע ותחזקאל פותח על הקו, לתבנית משחק שברדו עושה אותה לא מועט השנה. עוד עבירה, פעם על יחזקאל. יחזקאל מראה להראל שלום שהוא יכול לעבור אותו בקלות, והראל שלום סוגר את הבעיה הזאת בעבירה. דור חופשי לבאר שבע ששולחת שישה שחקנים לתוך הרחבה של ירושלים, ויציאה מצוינת של אדלי שחוסם את נתיב הכדור, נפגע תוך כדי כך. הזינוק הזה של אדלי מנע מבאר שבע את המסירה פנימה. בגלל זה נוגח, אבל נוגח לא טוב, הוא נוגח לרגליים של אנסה. אנסה יכל לנסות לסיים את זה בנגיעה, כי הוא היה ממש קרוב לשער, פשוט לתרוק את הכדור לתוך הרשת. אדלי היה השוער ששמר כאן על שער נקי. עכשיו מגיע המבחן הבא שלו, וזה כדור הקרן שהיה אמור להיות תרגיל, וזה הופך להיות תרגיל לטובת הפועל ירושלים שמנסה לצאת להתקפה עם איש אחד. היה לו עוד איש שקוראים לו בדש בצד הרחוק השני של המגרש, איתי זדה נחסם. בדש משחק בעמדת החלוץ היום, אבל בגלל שהוא תמיד יותר שחקן קם, אנחנו רואים שהוא נמשך עדיין לקו ימין ומנסה לקבל את הכדור שם. הוא יצטרך קצת להיות יותר קרוב לזדה היום מבחינה התקפית בשביל שיוכל לייצר קצת קומבינציות. אני חושב שזו הכוונה גם של זיו אריה, ויכול להיות שאלה ההוראות שהוא צעק קודם מהספסל. זה לא עוזר לירושלים שהשניים רחוקים כל כך אחד מהשני. אקבדיש נכנס טוב, יאו מקבל עכשיו את הכדור, מסירה לא טובה של גלאזר. שניים, עכשיו זה כבר שלושה שחקנים על אחד, והשוער לוקח ולוקח פעם שנייה, ולמזלו לא, אין פה מזל, וזה יכול להיות שער לבאר שבע, וזה כדור לא לעניין בכלל של שמיר. עוד שכוון מרים פה דגל, לא יודע למה, אבל בכל מקרה, מבוכה גדולה בהגנה של הפועל ירושלים, גם עם היציאה הזאת של אדלי, גם עם הניסיון השני שלו לקחת את הכדור, וגם עם הדבר הזה, כן, זה נבדל, הוא רואו. כן, אבל תומן הרלטמן פה משתשם, הכדור יותר מדי ברחבה, תעיף את הכדור, אתה בסכנה. כמעט זה עלה לפועל ירושלים בשער. כדור חוץ, ירושלים. בדש מוציא אותו.
סעדה באמצע רוצה את המסירה. אבל אופק ביטון מסתבך שם. מעלה, והכדור הזה מיועד לאנסה מול יאו, ויאו שם את הראש בזמן הנכון ובמקום הנכון. כדור ברגליים של ירושלים, עכשיו כבר לא, כאשר השחקן הירושלמי שנפגע קודם עדיין על הדשא. וזה נגמר גם בכרטיס צהוב לעברו של אליאס. לאוהדים של באר שבע, כאשר שחקן של הפועל באר שבע מחליט החלטה ספורטיבית להרחיק את הכדור החוצה, צריך לכבד אותו ולא לשרוק לו בוז. גם לכבד, זה לא שגם באר שבע הייתה במהלך התקפה קדימה והיא יוצרת את זה. גם שכב לו מעט זמן על הרצפה, אז היה יפה מאוד שבאר שבע הוציא את הכדור החוצה. שוער באר שבע גלאזר שזומן לנבחרת. אקבדיש שטה רגע אחד, שטה וגורדנה היו קרובים מדי אחד לשני כשהכדור בחוץ, והיה מי שעשה את הדבר הנכון והרגיע אותם. כלי מעלה, יש לו שחקן פנוי בצד ימין, זהו יחזקל. יחזקל אוהב את הכניסות האלה מצד ימין, הוא גם יודע להרים יותר טוב מאשר הכדור הזה. ירושלים שוב אומרת תודה רבה. שאתה מסתבך, נכנס לפינה ואיזשהו מקום חוטף מגורדנה את הנקמה הקטנה. הוא קצת חלם, הוא חלם. פה ירושלים לא באו באינטנסיביות המשחק הזה. אני חושב שבאר שבע נראה טוב. בוא נגיד שגורדנה לא היה גולש ככה עם מלא התקרית הקטנה בינו לבין השאטה קודם. הוא הלך חזק לכדור, גם הוסיף עוד דחיפה קטנה, אבל כנראה שזה זכר למקרה הקודם ביניהם. אבל פה ירושלים נראית לא אינטנסיבית בינתיים, עדיין קצת לא מורכזת, קצת יש לנו נטרות אולי בגלל הצהריים. באר שבע נראית הרבה יותר אנרגטית, יותר נחושה, יותר אגרסיבית, ובינתיים גם היא נראית יותר טוב מהפה ירושלים. בררו אלדר לופש, ועוד טעות של שחקני באר שבע שנותנת את ההזדמנות לאיתי זאדה ללכת קדימה, וגם לגלוש על הרגליים של אליאס. זה היה יותר קפיצת ראש לרגליים של אליאס. כן. ובזמן ההילוך החוזר זה נגמר בלחיצת יד בין השניים, וזה טוב. גורדנה מריץ התקפה חדשה. מיכה,
חסקל. ושוב, מסירה של אדום מגיעה לשחקן של עובש שחור. ושחקן של עובש שחור מחזיר את הכדור לאדומים. השבר מגיע די בקלות לאזור הרחבה של הפועל ירושלים, אבל לא מדויקת בפס האחרון. מצד שני, הפועל ירושלים, גם שהכדור מגיע אליה בטעות, היא עדיין מאבדת אותו והיא לא מרוכזת. ויטור. שמר. לופש. אורדנה במרדף עכשיו כדי להשיג את הכדור, והמרדף הזה נגמר בעבירה ונגמר בכרטיס צהוב. אורדנה התחיל על הצד הלא טוב את המשחק הזה, ועכשיו הוא גם מקבל צהוב. אורדנה עשה פעולה טובה, הלך קדימה, קצת חלם וחטפו לו את הכדור, ואז כבר הוא היה מאחורה. ביטון פרץ קדימה והכשיל אותו, הצהוב מוצדק לגמרי. שני קשרים שפול באר שבע עם שני צהובים כבר בפתיחת המשחק. אליאס וגורדנה. אקבדיש מחכה לכדור הזה, מוריד אותו טוב לבדש. בדש מזהה שחקן פנוי בצד השני, יש להם עוד שלושה שחקנים עכשיו בתוך הרחבה, אבל הראל שלום שוב מתאהב יותר מדי בכדור במקום לשחרר אותו במהירות. עכשיו סימון לנבדל. יש ליאו. עוד פעם בדש מאוד רחוק מזדה. חייב להבין שהוא לא משחק עכשיו 4-4-2, שהוא חייב להיות להידבק לקו, הוא חייב להיכנס יותר לאמצע בשביל להם אפשרויות מסירה. שוב רק בדש. עד היום 10 הופעות העונה בלבד, ורק אחת מהן בהרכב הפותח. אקבדיש פותח היום בפעם השנייה. איך שהוא בררו מצליח לשים את הרגל ולסיים את ההתקפה הזאת של הפועל ירושלים, שממשיכה לקבל כדורים במתנה מבאר שבע. וגם מחזירה. שמיר. מיכה, קלימלה, אנצה נכנס פנימה, קלימלה מוסר קצר למיכה, מיכה ינסה להגיע אולי לתוך הרחבה, גם זה לא, גורדנה, ושוב כדור שמגיע לכתובת הלא נכונה, ושוב עברה של שחקן באר שבע, ושוב כרטיס צהוב, והפעם זה יחזקאל שחוזר היום מצהובים. וזה באמת, יש את המונח הזה צהוב מיותר, זה אחד מהם. גם מיותר, אבל גם הפס של גורדנה היה פס לא טוב, שהיה מוציא את הפעול שלנו מתפרסת, השחקנים פשוט לא מרוכזים בחמש דקות האחרונות. משני הצדדים אנחנו רואים מסירות פשוטות, בלי לחץ, שמגיעות ליריב, גם מצד הפועל ירושלים, גם מצד הפועל באר שבע, המשחק קצת התבלגן לנו בחמש דקות האחרונות. ירושלים סיימה את הליגה הסדירה עם 36 נקודות, שזה 3 נקודות יותר מאשר היו לה לכל אורך העונה שעברה. עכשיו באר שבע יכולה לתפוס את ירושלים כשחסרים לה קצת שחקנים. בקו האחורי, אנסה מנסה להוציא מול שניים. אבל השטה הוא הווינר, לפחות על הכדור הזה. אוקיי, אז היו צעקות מהיציע שהייתה שם מגיעת יד. הנה חילופי הדברים בין השופט לבין עבר.
מישהו ראה יד שיתקשר. בררו, אורדנה, ויטור, שוב מתנהלת התקפה מצד ימין, והכדור חותך שם גם את השחקנים באדום וגם בשחור ומתגלגל לו החוצה. בואו נראה שוב. פוגע מין בחזה, אולי משפשף את היד, אבל היד הייתה די קרובה לגוף, אין פה פנדל לדעתי. אלדר, מיכה, וגם לזה ההגנה של ירושלים נותנת לצאת החוצה. ירושלים לא נותנת לפול בשביל לעשות לחץ גבוה, שיש כדור חמש, הם לא מנסים לעשות בילדאפ, הם בועטים את הכדור לעבר החצי, מוצאים את הקבוצה. אני רואה ש... זיוואר יהיה ציפה ללחץ של באר שבע, והוא לא נותן לה ללחוץ בשביל לא לסכן את השער. ויטור, חזקאל, שמיר רוצה את הכדור, אבל חזקאל הולך אל אנסה. אנסה באחד על אחד, גורדנה מכניס, זה טוב. שמיר לא כל כך מוצא את הכדור. עכשיו ויטור. מיכה. תפנה את עצמו למסירה, מיכה בתוך הרחבה, אין כאן נבדל. ויש כאן כדור. הולך גבוה, גבוה, גבוה מעל השער. גם יחזקאל נכנס למשחק הזה לא טוב. אני חושב צריך להמשיך ככה, קצת יותר סבלנות סביב הרחבה ולא להיות בזיזים, ואז למצוא את השחקן הנכון ולבוא מהצדדים ולהכניס עוד כדורים, כי יש לה הרבה שחקנים שנכנסים ברחבה, וכמובן להיות יותר מרוכזים ומדויקים במסירה האחרונה. לחץ טוב של באר שבע, מחזיר לה מהר מאוד את הכדור. אין לי אצבעות כדי לספור את מספר העיבודים משני הצדדים ב-20 הדקות הראשונות. ראינו עכשיו שהפושע ניסתה לעשות בילדאפ ואיבדה את הכדור. אז כנראה שזיו ארה יודע, יש לה פה באר שבע אמצע מאוד חזק עם עדן שמיר, גורדנה ושי אליאס שיודעים ללחוץ. כנראה הוא בגלל זה הוא מעדיף ללבות את הכדורים. 24 עיבודים היו עד עכשיו. וקלימה לה מנסה לברוח מדפוקת השחקנים בועט. וכיסוי טוב של אדלי. קלימלה לא ראה, אבל מאחוריו, או יותר נכון בצדדים שלו, לא היה שום שחקן של באר שבע, לא הייתה הצטרפות אליו בהתקפה הזאת. הוא עשה נכון שהוא ניסה ללכת אל השער. הוא עושה פעולה טובה, פשוט הביתה הייתה קצת דרדלה, אבל הפעולה שלו הייתה טובה. גלאזר. סך הכל משחק תשיעי שלו העונה, ושלישי בהרכב הפותח. שלום. פאצ'ו מגיע לטריטוריות שלי לא זכור שהוא מגיע לטריטוריות כאלה. עוד מעט הוא ניגש לשוער גלאזר ושואל אותו מה שלמה. הוא התחיל דאבל פס עם המגן והגיע לעמדה של קיצוני שמאלי. על
בכל זאת זה מביא לפועל ירושלים קרן. בשלושה בלמים לפעמים יש לבלם אפשרות לעלות וזה פחות מסוכן, כי יש עוד בלם שנשאר. זו יציאה מעניינת של בצ'ו. יאו, עם כדור הקרן. תפור עליו, על גלאזר. יאו, הבלם מרים את הקרן. זה עוד לא ראיתי. זה המצאה ירושלמית חדשה, זה סודי, זה עוד לא בשימוש. זה בשלבים של ניסויים. גורדנה. הכדור לאמצע, אנסה כמעט ומקבל אותו מצב טוב. ההגנה של ירושלים דואגת שהמילה כמעט היא זו שתשלוט כאן, בכל מה שקשור לניסיונות של באר שבע. הזאת, אבל הכדור שלו מתגלגל החוצה. מיכה, אלדר לופש, טאפל פסי מיכה. עוד ניסיון ללופש. מיכה מקבל סגירה של שניים. הנגיעה האחרונה היא שלו. מפדש, אבל זהו הקדש שמאבד אותו. שוב ירושלים עם השטה. הקדש עדיין על הדשא והשטה מרחיק את הכדור החוצה. אנחנו מבקשים מכם לבחור את שער החודש. מומחים בפחחות וצבע כבר 60 שנה. פנסו המומחה, בדיוק כמו חדש. מטבחים ששווה לשתף. שי שירס ברקת. בניית בית פרטי בעשרה חודשים. המנהלים בבנייה. הקבטיש צבר 16 דקות ליגה בארבעת החודשים האחרונים, זה כמעט ולא שיחק. כבר עכשיו יש לו 10 דקות יותר מזה.
אגבדש משאיר את הכדור לאלטמן. בדש. ירושלים לא תקבל ממנו הרבה, כל עוד הוא יישאר תקוע בצד שלו, בפינה שלו, גם הניסיונות שלו להיכנס נגמרים בעיבודי כדור. עכשיו יש נהירה של שחקנים אדומים לעבר השער של אדלי. אנסה. חמישה שחקנים שפה בשביל הוא ברחבה, והרמה עדיין לא מדויקת, לא עובר את השחקן הראשון. חזקל עם גלישה שהייתה יכולה לקרב אותו לצהוב שני. מיכה. אנסה מוריד את הכדור, כלי מעלה. היה יכול לבוא ברגל ימין, עדיף שמאל, וזה מה שיצא לו. עשה כדור של מיכה. גלזר הולך בצורה רכה מדי, הכדור נופל לכלי מעלה, ויכל לייצר ביטה הרבה יותר טובה מהמצב הזה. יכל לברוז גם בימין, כמו שאמרת, יכל למשוך אפילו עוד קצת הכדור שמאלה אולי, ונסות לבעוט לאחת הפינות, פשוט... איתה חלשה על הידיים של אדלי. שער של קלימלה אולי היה מבטן ומבצר את מעמדו ברכב הפותח של ברדה, אבל שער לא היה. מה האמת, הוא לא נראה כל כך חד, הוא נראה עדיין קצת כבד. תומר חמד היה בכושר פנטסטי בשבועיים האחרונים מבחינת באר שבע. אבל כנראה שהוא ייכנס בהמשך. חזקאל, שמיר, אליאס, ויטור, בררו. שמיר שם את הגוף לא טוב ומפסיד את הכדור, אבל באר שבע יודעת שגם אחרי שהיא מפסידה את הכדור זה עניין של שניות עד שהכדור יחזור אליה. נכון, באר שבע מגיבה מהר אחרי איבוד כדור שלה, היא עושה ישר לחץ ומצליחה לכתוב פרום מהכדורים, עדיין לא, היא לא מנצלת את זה למצבים שהסתכנו את השער של הפועל ירושלים. מיכה, היא שמחלק את הכדורים הטובים, במקרה הזה הגנה של ירושלים מגיבה נכון. שוב מיכה. עבירה אין, יש כדור חוץ. אנחנו 30 דקות במשחק. והמשחק החד צדדי נמשך. אנסה. הניסיון הזה של גורדנה לא טוב. יש לו שער אחד העונה ב-6-0 נגד הפועל תל אביב. גורדנה הוא האיש שיכנס להיסטוריה של הכדורגל הבאר שבעי, כאיש שכבש השער האחרון, שער הליגה האחרון באצטדיון וסרמיל הישן. הדלי אז בן 16-15, היום הוא בן 22, והוא השוער הראשון של הפועל ירושלים שעומדת פה יפה. ילדים, ילדים, להירגע.
כן, אתה פה קצת כניסה חזקה של גלאזר, אבל... כן, גם אלטמן תרם את שלו, אבל... כן, לא צריך להתרגש מזה מדי. כן. שם בררו ניסיון אולי לגנוב איזושהי הזדמנות. הכדור גם היה רחוק מדי, גם מאמצע המגרש. אפשר להניע את הכדור, לא חייב להגביע. כל ההגבעות של בשביל בינתיים לא עובד לה כל כך. צריכה להניע את הכדור יותר על הדשא, לנסות לפתח משחק בסירות טוב. היא מסוגלת לזה. רדש רדש הוא שחקן המפתח של ירושלים והוא לא מנוצל לחלוטין במשחק היום. אלדר לופש רדש בא ללחוץ על גורדנה, עכשיו אליאס חזקאל לחץ לשמר והחקה של אלטמן לחוץ. עוד אקבב, עוד אקבב, בכלל לא לעזר הרחבה. כן, ואפשר היה לשמוע את נהמות האכזבה של הרדי באר שבע, שמאוד מאוד לחוצים. הם היו כאן לפני שישה ימים, כשהייתה כאן מהפועל קריית שמונה, הם חזרו במשחק. היו לבאר שבע רגעים טובים, אבל היו לה פרקים ארוכים מאוד במשחק שמשחק לא טוב. המאמן של באר שבע התייחס לכך אפילו בסיום המשחק, והם מאוד לחוצים. היציאה הזאת שאני יודע לא תוסיף להם לבריאות. צריכים יותר סבלנות פשוט, לא להיות בזיזים במסירות, לא להרים כדורים לגובה סתם על שחקנים שבכלל לא נמצאים באזור שם אפילו. אתה שנכנס לאמצע, נראה אם זה יועיל משהו להפועל ירושלים. עד אליהם פספס את הכפור, אבל בפעם השנייה הוא מוצא את יאו. אקבדיש זו עבירה של אליאס. אומרים עוד פעם כדור ארוך של הפועל באר שבע שעוד פעם לא מגיע מדויק. אחר בבטה שדיברת עליו מקודם, כאיזה פעולה יפה הוא עושה פה, כאיזה שחקן, איזה כישרון יש לו, איזה סיבוב הוא עושה למקום, אבל הוא צריך במשחק הזה לבוא יותר למשחק. הוא השחקן הבכיר היום של הפועל ירושלים, הוא לא יכול לחכות שהמשחק רק יבוא אליו. הוא צריך לבוא לכדור, לקבל את הכדור, לעשות מהלכים, לייצר קומבינציות, לא לחכות שהכדור יגיע, כי אם הוא יחכה הכדור לא תמיד יגיע. הנה, עכשיו הוא מסר, נכון? במקום להצטרף בריצה, נכון? הוא פשוט נשאר מאחור. נכון? והוא משחק חלוץ היום, והוא נשאר בקו. טוב, ראי עושה אנסה עכשיו, יכול ללכת לבד ויכול גם או למסור או לבעוט יותר טוב. זה נכון לגבי כל השחקנים של הפועל באר שבע היום. הם מגיעים לרחבה פעם אחר פעם, המסירה לא מדויקת, היא בזיזה מדי, היא חזקה מדי, היא גבוהה מדי. ליאב, ראינו את ברדה על הקווים, מה יש לך להוסיף לתמונות? ראשית הזהיר ממש לפני דקה אחת את שי אליאס אחרי העבירה שלו שיש לו כבר כרטיס צהוב. הוא הזהיר גם תחילת המשחק את כל שאר המוצבים, ובכלל יש לו איזה פנקס קטן לברדה, והוא כותב המון בפנקס הקטן הזה במהלך המחצית הראשונה. בעיקר הדגש בדקות האלה הוא בעיקר הלחץ שהוא מרגיש מהשחקנים שלו. הוא מרגיע, מסמן על השעון שיש עוד הרבה מאוד זמן לשחק.
למעלה מחפש את הכדור. פטר לופש יוציא אותו מהקו. מיכה משנה כיוון, מה שהוא יודע, והוא עושה את זה טוב, והכדור גבוה מעל השער. חזקאל שמונה דקות להפסקה. בצד ההתקפי ירושלים עם אפס ניסיונות, בצד השני באר שבע עם הרבה החמצות. זאדה לא מגיע לכדור הזה, באר שבע יוצאת, הנסה, גורדנה, יחבה לעשות סדר, הנסה נכנס עם עוד שלושה חברים לתוך הרחבה. גלזר עם מיקום תום והחלקה יוצאת מן הכלל. מיד מקבל את הסגירה, היה שם מחדל גדול של ההגנה של ירושלים שהפקירה שם את מיכה. מיכה היה פשוט לבד, כן? פשוט, אבל במקום הלך לכיוון השער, הוא הלך לכיוון הקרן. הוא לא האמין שהוא כל כך לבד. נוצאת כדור חוץ. אני חושב שהיא מרוצה. נשאל אותה אחרי המשחק. כאן לבאר שבע. עוד כדור שטס לתוך הרחבה. ההגנה של ירושלים לא טועה. הנה, שבעה ניסיונות הפקעה לבאר שבע, זה נראה כאילו 70, אבל זה רק שבעה, ואפס בירושלים, ב-40 דקות. מיכה. ויתור. הנסה עושה את הסיבוב, נדרש נגמר לו סיבוב יפה, אבל כדור לא זרם איתו.
זאדה כמעט חוטף את הכדור הזה, ויטור מחפש את אנסה ומוצא את אדלי. מיכה אליאס חזקאל, יש חמישה שחקנים באדום בתוך הרחבה, אם הוא יגיע לאחד מהם הוא מגיע להשטה. אולי כדאי שבאר שבע תתחיל לבעוט מרחוק. קורדנה עושה את זה, אבל גם הבעיטות מרחוק לא מגיעות למסגרת. סיים טוב של גורדן, הכדור לא למעלה, קצת הגוף הולך אחורה. באר שבע מצליחה לייצר קצת יותר לחץ, ברגע שהיא מניעה בסדרום את הכדור סביב הרחבה של הפועל ירושלים, אז גם הכדורים נופלים לה ויותר קל לה אחרי זה להגיע למצבים. אלטמן כל שנייה מנסה לעשות תרגיל, כל שנייה כמעט הוא נופל ומאבד את הכדור, אני לא מבין מה הוא עושה, באמת שאני לא מבין. כאילו הוא חושב שהוא רונלדו, כמה הטיות, כמה עקבים, כמה זה, ולא מצליח לו שום דבר גם. בסוף הוא יקבל גול בגלל זה. בוא נאמר ככה, לפי איך שהמשחק מתנהל, אם אדלי לא יקבל כאן גול היום זה יהיה נס. לגמרי. נחוש להמשיך, נראה. אורדנה אדר לופש ויטור בררו תגידו לי שירושלים מפעילה לחץ, כי זה, כי היא לא. היא במקרה יש שם כמה שחקנים. הלחץ לא נראה לא אינטנסיבי, גם לא מורגן כל כך. בדש, בדש חסר מאוד, הוא לא מעורב במשחק. הציעה יפה של הפועל באר שבע. כן, חזקאל. מיכה, חזקאל. קורדנה, והנה זה בא, כן! אנסה! באר שבע בזמן האחרון אוהבת לכבוש בתוספות הזמן, וזה מה שאנסה עושה עכשיו. הגנת ירושלים שמילאה את תפקידה על הצד הטוב ביותר עד עכשיו, מפקירה אותו ונותנת לו הזדמנות. היית צריך לראות שאנסה קיבל את הכדור, הוא הופתע, הוא אמר מה זה? וואו, אני יכול לראות לו שם, והוא בעד, והוא כבש. היו שם שני שחקנים שהיו לבד, גם אנסה וגם שמיר, וגורדן אמרים את הראש מוצא יפה את אנסה, ואמרנו שבאר שבע צריכה סבלנות בשביל להבקיע שער, כי בסופו של דבר תגיע הפרצה, והגיעה הפרצה, ואנסה עושה גול נהדר, בועט בצורה חדה לפינה הימנית של אדלי, יופי של גול. פעם ראשונה שבאמת השחקנים של הפועל ירושלים לא מרוכזים, אף אחד, זה לא יכול להיות שאנסה עומד לבד ברחבה שאין שחקן הגנה של הפועל ירושלים לידו. שערו הראשון של אנסה כשחקן הפועל באר שבע היה שער ניצחון מול הפועל ירושלים בעונה שעברה. השער הזה הוא שערו השלישי העונה של אנסה. בשני המקרים הקודמים זה היו שערי ניצחון, שער ניצחון נגד הפועל חיפה בדקה הראשונה, שער ניצחון נגד הפועל תל אביב בדקה ה-87. אני לא יודע אם זה יהיה שער ניצחון, אבל זה לבטח אחד השערים הכי חשובים של
באר שבע העונה. שכרגע השער הזה מעמיד אותה במרחק של נקודה ממכבי חיפה. למעלה אנסה, ניסיון של אליאס, אליאס שומר על הכדור. אנחנו בדקה האחרונה של תוספת הזמן. גורדנה, מיכה, גם מיכה יכול לבעוט. הוא לא מאמין בביתות, מיכה. הוא צריך לבעוט במצב הזה, הוא לא חייב לבעוט. הוא אוהב למסור, הוא מאמין יותר במסירות. זה שחקן של שישה בישולים השנה ועוד כמה עשרות בישולים כאשר היה שחקן מכבי תל אביב. באר שבע רוצה לנצל את המומנטום, אבל לא ככה, לא ככה. יחזקאל במחצית לא לעניין. סבלנות מבחינת יחזקאל. התקפה הקודמת הוא היה סבלני, הוריד את הכדור בצורה טובה לגולדנה, ואז מזה נוצר הגול. סך הכל לאנסה זה כבר השער ה-25 שלו בליגה, בכל הזמנים, בכל הקבוצות שהוא שיחק בהן. ושלא תטעו, גם אם יהיה כאן 5-0, ברדה ימשיך להלך על הקו ימינה ושמאלה וקדימה ואחורה, הוא לא נח לרגע ברדה. אבל עכשיו הוא יכול לפתוח בהליכה לעבר חדר הלבשה הרבה יותר רגוע ממה שהוא היה לפני 3 דקות. אנסה נותן לו את הסיבה להיות רגוע עם שער היתרון של הפועל באר שבע. אז רביבו בן ה-19, סדריק בן ה-18, ונואף פזיה בן ה-22, קצת כוח צעיר. אולי זה יאיר את ה... משחק של הפועל ירושלים. אני רציתי להזכיר לבאר שבע שהם הובילו גם לפני 6 ימים 1-0 נגד קריית שמונה, וקריית שמונה מצאה את השוויון 5 דקות לפני הסיום. אבל המשחק של קריית שמונה היה שונה לחלוטין מהמשחק של הפועל ירושלים. קריית שמונה באה הנה כדי לשחק כדורגל, לשחקה כדורגל. ירושלים בינתיים לא ממש. היא לא מצליחה, היא מאבדת מלא כדורים, היא איבדה מלא כדורים בחצי, 17 כדורים, היא איבדה בחצי שלה מהלחץ של הפועל באר שבע. סימן שבאמת היא לא מדויקת היום, היא באה לא אינטנסיבית, מאוד רגועה, קצת אפילו מנומנמת, אנחנו לא רואים איזה אנרגיה מאוד גבוהה, כאילו הם משלימו עם זה שהם בפלייאוף העליון וזהו, זה נגמר, הם צריכים לתת הרבה יותר ולנסות לפחות לתקוף ולסכן את השער של הפועל, את השער של הפועל באר שבע. בינתיים זוהי באר שבע שהולכת שוב קדימה עם יחזקאל שמאבד כדור נוסף. השער שכבש אנסה הוא השער ה-53 של הפועל באר שבע בליגת 1-0 העונה. גם למכבי תל אביב יש 53 שערים, מכבי חיפה כרגע עומדת על 51 שערים. אז תחרות צמודה בין ההתקפות של 3 הקבוצות הבחירות. קלימלה לא מגיע לכדור הזה. אורדנה. זה לא יהיה איבוד כדור. שבע עברה לשחק בקו הארבע, יאו מגן ימני, גלזר ובאצ'ו בלמים, ורביבו מגן שמאלי. הפועל ירושלים אתה מתכוון? הפועל ירושלים, כן. נואף פזיה נלחם על הכדור הזה, השטה בא לעזור לו, ואלטמן מזיז את הכדור לצד השני של המגרש. יאו
נשאר תקוע על הקו. הפועל ירושלים הולכת לקרן. חדש. סדריק. חדש. בזיע. לא ברור למה בזיע לא מוסר לרביבו שעושה לו עקיפה ומוסר תחת אחד ונכנס עם הראש בקיר, אבל אנחנו רואים כבר פה שיין טיפה אחרת, כבר מצליחה לתקוף קצת יותר מסודרת אחרת על המגרש, יותר קל לה להניע את הכדור. חדש רביבו. חדש רוצה את הכדור בחזרה. מטבזיה מאבד אותו. כבר צהוב, זה גבולי צהוב מהכניסה שעשה יחס עכשיו. מסתכן באדום. ברר הוא עשה פעולת הגנה יוצאת מן הכלל. ברר הוא במשחק טוב מאוד יחד עם ביטור. יחס כאל זה ממש היה מסוכן לצהוב שני. קרוב מאוד. שש. נראה המצב לקראת הכדור החופשי של הפועל ירושלים. רביבו נכנס גם הוא לתוך הרחבה. הכדור של בדש מורחק וביטון דוחף שם תוך כדי הניסיון להשיג את הכדור. יכול לייצר רמה יותר טובה בדש, היכולת הטכנית שלו. באר שבע יכולה להגיע היום לרצף של 14 משחקי בית רצופים ללא הפסד בכל המסגרות. רצף כזה לא היה לה מאז העונה הראשונה בטוטו טרנר. אז הגיע ל-16 משחקים רצופים ללא הפסד, ומאז היא לא הצליחה לשחזר את המספרים האלה. אלטמן. יאו. פאצ'ו. רביבו. עיבודים קלים מדי, קצת שתי הקבוצות, עיבודים קלים מדי, אבל באר שבע לא נכנסה למחצית השנייה. רואים את הפועל ירושלים יותר שולטת, יותר מהר את הכדור, גם באר שבע הפסיקה ללחוץ. פתיחה טובה יחסית של הפועל ירושלים למחצית השנייה, פחות של הפועל באר שבע. עדל היישוב מתגרה בגורל. הפועל ירושלים מרוויחה את הוצאת החוץ הזאת. הוא רוצה לעשות תרגיל רמי, אבל הוא אין מפחד מאיתנו. יש לו את האולטרס של באר שבע על הראש עכשיו. אם
דווקא ישמחו שהוא יעשה את זה. איזה קונץ, כמו שאומרים. ירושלים עכשיו עם בדש, מכניס את הכדור וביטון לא מצליח לעצור אותו, אבל אני שואל, בדש, למה לא באת לשער? נכון, למרות שהמסירה שלו הייתה טובה וקצת חזקה מדי, מצד שני, העצירה הייתה צריכה לבוא ברגל שמאל ולא עם רגל ימין של בזיה. הוא עוצר ברגל שמאל, הוא משלט יותר טוב לכדור, מנסה לעצור עם החיצון, הכדור קצת קפצו והגיע לגלאזר. אנסה. אנסה במשחק טוב היום. הנה עוד איבוד כדור. פעם של באר שבע במחצית המגרש שלה. סדריק שיר את הכדור לביטון. ביטון מתנהל איתו בכבדות ומאבד אותו. מיכה היה זה שלקח לו את הכדור. ויטור. ויטור מאבד כדור, זה כבר סיפור. אבל באר שבע עכשיו עם הפנים קדימה אל השער של אדלי. שמיר מנסה לתת בין שניים. יאו, השטה, גם הוא נמצא שם. זה בדה שמנסה לעשות במחצית הזאת יותר מאשר עשה במחצית הראשונה. וטוב שהוא מנסה, כי הוא מצליח גם לעשות דברים יפים. ראינו את הפעולה הקודמת שלו, הוא צריך הרבה יותר לבוא למשחק. ועכשיו הוא בא למשחק. אלטמן. גלאזר. סדריק רוצה את הכדור ומקפל אותו. ועובר יפה סדריק. ומי יבט לשער? האם זה יהיה בזיע? והנה ההזדמנות של אנסה, שניים מצטרפים אליו מצד שמאל, ואנסה הולך צעד אחד יותר מדי. אדלי אומר תודה רבה. ונותן את הכדור לבזיע כדי לפתח התקפה מהירה של ירושלים, מה שלא קורה. ומה שקורה זה חילוץ כדור של מיכה ועבירה של מיכה. זה אחת הבעיות שיש לאנסה, הוא באמת לא תמיד יודע למסור בזמן, יש פה דולים, יש כל כך הרבה שטח ללכת, לחשוב או לבעוט או למסור, בסוף הוא לא עושה את זה, לא את זה ולא את זה. אבל יש לנו 10 דקות ראשונות של המחצית השנייה, שלפחות מבחינת הפועל ירושלים שונות לטובה, בינתיים מבחינת באר שבע לא משהו. לא משהו, והפועל ירושלים מראה שהיא מסוגלת לשחק כדורגל, לא כמו המחצית הראשונה, שהיא הייתה באמת קבוצה שלא נראית שיש לה סיכוי אי פעם לעשות גול. יותר הולכים קדימה, הנעת כדור יותר טובה. השחקנים שנכנסו קצת הכניסו רעננות. אני לא יודע מה אני אעשה עם השוער הזה, אני לא יודע. כן, ואם קלימל היה קצת יותר ערני, הוא היה יכול להגיע לכדור הזה. הנה, והוא מוסר. כן, כן, זה לא יאומן מה שאדלי עושה. יחזקאל עובר. ביטון בא לחסום אותו, והוא חוסם אותו לא בעבירה. וזה כדור חוץ להפועל ירושלים. ובזיע רץ עם הכדור. הוא צריך לחשוב גם על מסירה בזיע. ובזיע לא חושב. לא חושב ולא יודע למסור. הוא הולך עם הכדור כאילו שהוא רכש אותו במבצע. הוא שלו. בדש אולי יעשה משהו. השטה. גם המסירה שלו נבלמת על ידי ההגנה של באר שבע. ועכשיו השופט נאיל עודה עוצר את המשחק כדי לראות מה קורה מחזקאל. פתאום הולך על הרגל של יחזקאל, נכון? הוא גם נוגע בכדור. נוגע שפשוף קטן, זה לא מה שעניין מזה. לא, אין עניין. זה לא מה שעניין מזה. אפילו לא פאול לדעתי. אנחנו רואים שוב ושוב כל כך הרבה מסירות לא מרוכזות ולא מדויקות.
מצד שני הקבוצות, בהתקפות שאתה אומר שזה אמור להיות בקלות והכדור פשוט לא מגיע לשחקן שמנסים למסור. במקרה האחרון לא ראינו מסירה, היינו צריכים לראות מסירה וזה היה בזיע, ואני חושב שזו הסיבה שזיו אריה קרא לו וגער בו. זה פעם שנייה ששחקן עושה לו עקיפה והוא פשוט לא הוא ממשיך לכדרר ונתקע בשחקן מולו. ליאב, מה חדש? כן, בספסל של הפועל באר שבע כועסים מאוד על הפועל ירושלים שהמשיכו את ההתקפה למרות הפציעה של יחזקאל. מליקסון ניגש לספסל, פשוט מוחא להם כפיים. גם ברדה ניגש עד זיו אריה, אומר לו, כשאתם שכבתם בחצי הראשון אנחנו הוצאנו את הכדור ועכשיו אתם ממשיכים את ההתקפה כרגיל. מאוד לא אהבו את זה. זיו אריה כמובן עודף את הביקורת. עודף את הביקורת כי יש בכדורגל את מה שחייבים לעשות ויש את מה שרשאים לעשות. אז במקרה הזה בחרו במה שהם חייבים לעשות ולא עשו. אליקסון מרתיק סוד עם מיכה. שום מקום. ויטור. אורדנה. מיכה היה רוצה לקבל את הכדור הזה במקום אחר. חזקאל ומורחק בחוץ. שוב יחזקאל, מיכה בא לתמוך פה. אופי של אחד ואחד שרואי הביא בו. הוא הולך אל קלימלה ולא מגיע אליו. אנסה, שמיר, אליאס, חזקאל, פררו. באר שבע חוזרת לפורמט של המחצית הראשונה, וזה אומר כל הסרט שחקני השדה של באר שבע במחצית המגרש של ירושלים, ואחד מהם צריך לשחרר את הביתה. לא לבעיטה כזאת התכוונו. אורדנה ניסה למסור, יצא לו סוג של כזה חצי מסירה לשוער. יכול להיות שאם הוא היה עוצר ובועט זה היה מהלך יותר מסוכן. אלטמן. זיה, רביבו, השטה, גלזר,
זהו יאו פאצ'ו. חדש יאו סדריק ששלושה שחקנים של ירושלים מחכים לכדור ברחבה והנה סוף סוף נשלח לשם הכדור בזיע קבל את הכדור בתוך הרחבה מזיע ובוא את החוצה מסירה טובה של רוי רביבו שנכנס טוב למשחק מזיע היה צריך להיות קצת יותר מדויק מסירה מאוד טובה, היה מסירה טובה של רביבו מכניס כדור פס חד מאוד, אבל מזיע לא היה מספיק יציב בשביל לייצר בעיטה חזקה לרחוק הוא לא מעט שחקנים של הפועל שלהם לידו ויצר לו בעיטה לא טובה מזיע קבע שהעונה 8 שערים במדי אחרי נצרת והנה באה שער השוויון, איזה נגיחה איומה של סדריק! זה נגיחה של מישהו שעושם את העיניים כנראה, זה פשוט היה לו את כל השער לנגוח. תראו, החטיפה הזאת, וביטון שם לו כדור נהדר, רק סדריק לא בא אליו כמו שצריך. ממש לא, הוא מגח את זה על הדשא, פשוט זה לא להאמין איזה החמצה של סדריק. קיבל כדור באמת, שכל מקום שהוא היה נוגח פה לשער, הכדור היה נכנס. יואב תומר נכנס ואלטמן עושה דרכו החוצה דיברי הולך התקפה כן? הוא מרגיש שהוא קרוב, שהוא מתקרב, שהוא יכול להבקיע שהוא יכול לחזור למשחק יואב תומר שיחק 15 דקות נגד בני ריינה אחרי חודשיים וחצי שלו לא רזומה לא רע בליגה שלנו ליואב תומר 14 שערים 9 לרעננה 5 להפועל תל אביב חלוץ שיודע לעשות גולים טיים גם ברדה עד שיסדרו את מערכת הקשר של השופט גם ברדה מתכנן שני חילופים הוא רוצה להכניס את שפי ואת אבו עבד יכול להיות שהוא חושב לעבור לשלושה בלמים, בוא נראה אחרי החילוף שאנחנו נראה, ידע את זה. יש לנו שופט, סוף סוף, ואולי גם תהיה לנו בעיטת קרן להפועל ירושלים. אלופה בלהסתבך הפועל ירושלים אתם בוחרים את השחקן המנצח, בבקשה איזו הצלה! עוברים למזגן ירוק של אלקטרה ומצילים את הכדור מכבי 7-9, בירה חזקה, בדיוק במידה חדש, סמוקי מקרויאל עם רוטב צ'יפוט למיונז מאושן פרה פה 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 גלישה נקייה, ועוד גלישה נקייה פררו מחכה לכדור וגם מאבד אותו ועכשיו באר שבע תעשה את שני החילופים שלה יוצא אנסה, שפי נכנס במקומו גם ייכנס אבו עבד, ליאב ספר לנו תחילה החילוף היה צריך להיות גורדנה ומיכה שייצאו ושפי, סולימנו ואבו עבד ייכנסו ברגע האחרון מחליט ברדה לשנות את החילוף לאנסה משאיר את מיכה על המגרש, מבקשים בעיקר מהפועל באר שבע להרגיע את החלק האחורי, הטעות האחרונה שעשו בחוליה האחורית, שייכים את זה כאן בספסל, לאיזשהו לחץ בדקות האחרונות, מסתכל ברדה על השעון ואומר לשחקנים, יש עוד הרבה זמן, שחקו בסבלנות והכל יהיה בסדר.
22 דקות בתוך המחצית השנייה, עוד מעט 23, ואדלי עדיין לא ראה בעיטה לעבר השער שלו. עדיין אין בעיטה של באר שבע לעבר השער. שבע מובילה 1-0 והיא עצבנית. אלדר מגיע עם הכדור אל השחקן הלא נכון וזהו גלאזר. מריאנו נכנס לקישור, אבו עביד משחק בלם לצד ויטור. בזיה, נגיעה האחרונה שלו. אסקל אליאס ויטור שפי אסקל של בזיה. הייתה לו חצי עונה טובה לבזיה במדי אחרי נצרת, 4 שערי ליגה ו4 שערי גביע. בינתיים הוא לא מוצא את עצמו כל כך כאן במשחק היום. קרה ליחזקאל, נראה שהוא קצת קשה שנתפסו לו השרירים. כן, ובעוד מטפלים ביחזקאל, אתם בוחרים את השחקן המנצח. Yeah. ג'ון וויק 4, רק בקולנוע. משטחי דקטון היוקרתיים, מבית קוסנטינו, להשיג בשי שילוז ברקת. Mainstream Man, Spring Summer Collection. 20% הנחה על כל החנות. יחזקאל מבקש חילוף. כן, ומי שמתכוון להיכנס הוא פאון. וגם טיבי ייכנס. בינתיים שמיר נדחף. בינתיים בררו חזר שוב להיות בלם, אבל הוא משחק מגן ימני. הפועל באר שבע פחות שחקן כרגע. רובד
כן, אז פאון ייכנס בקום יחזקאל. אליאב, ספר לנו במקום מי טיבי נכנס. עכשיו מיכה יוצא. נכון, רמי, בדיוק עכשיו מריאנו בריירו שואל את ברדה, אז רגע, אני יורד לשחק בלם שלישי, ברדה אומר לו, לא. ודור מיכה שאמור היה לצאת קודם לכן, מוחלף, שואלים בספסל את שגיב יחזקאל לגבי מצבו, הוא אומר אך ורק התקפצויות, וזה כמובן זריקת הרגעה לקראת משחק העונה במחזור הבא מול מכבי חיפה. כן, זריקת הרגעה עולה לבאר שבע, מה אדם שמשחק העונה יהיה בעוד שבועיים, אבל לא כל כך לשגיב שקיבל זימון לנבחרת. הוא עבד. מחפש את המקום למסירה. יש שם עבירה של שחקן באר שבע בתוך הרחבה. רבידי, הכוח כמעט הגיע עד לקורה עוד רגע. ירושלים עם שני ניסיונות, עדיין לא למסגרת. באר שבע, נדמה לי שה-11 ניסיונות ההפקעה שלה, זה היה גם המספר בסוף המחצית הראשונה. נכון. זאת אומרת שבינתיים, בחצי השני הם נקלו. שלו. שלא עשתה לא מעט חילופים במעט דקות, בעשר דקות היא החליפה אולי ארבעה שחקנים, ככה שכן הזמן להסתגל לזה או להתרגל לזה או להבין כל אחד איך זה מתחבר. זה יכול לעשות טוב, זה יכול לעשות גם פחות טוב. בררו. טיבי. שפי. מאבד את הכדור בצורה שלומלת, ירושלים. רביבו. צריך להוציא את הכדור, הוא לא יכול לעשות את זה לבד. נותן את זה לבזיה. בזיה מחזיר לרביבו, ורביבו! סוחט את ההצלה מגלאזר, הביתה הראשונה של ירושלים לעבר המסגרת. וגלאזר חיכה לכדור הזה. אז אחד מגיב יפה, מצליח לצור התקפה, יוצאת מן הכלל של באר שבע. רביבו, לעומת בזיה, יודע לפסור שעוקפים אותו, הוא מוסר פה נהדר. בזיה מחזיר לו את הכדור בצורה טובה, הביתה של רביבו, אתה צריך להיות טיפה יותר חזקה, ואז הוא כובש, היה פשוט פס, אבל גלאזר, אם הוא שם את היד חזקה, מצליח לרדת באינסטינקט, יוצא מן הכלל, ומציל את הפועל באר שבע. עוד כדור שטס לתוך הרחבה של באר שבע, ורביבו מחזיר גם את זה. בתוך הרחבה יש שם נבדל. רביבו, רוי רביבו, קרוב מאוד לכיבוש שער הבכורה שלו בליגת 1-0. משהו מבולגן במשחק של באר שבע, הם זיזים ומאבדים ולא מסודרים ולא מצליחים להיים על השער ולא מצליחים להיות מורגנים. זה מזכיר את מה שקרה כאן לפני שישה ימים נגד קריית שמונה, שהשיגה בסופו של דבר, או, רביבו. זה כלום, קיבל מכה קטנה, צריך להתגבר על זה. לא להזמין את כוחות הביטחון? לא. בסדר, חלק הדרוגים צריכים לדעת להתמודד עם כאב, אין מה לעשות. בזיה מגיע עכשיו לצד ימין, כאשר בדש מופיע בצד שמאל, אבל הכדור רחוק מבדש, וכל עוד הכדור רחוק מבדש, לירושלים לפנטז כאן על שער שוויון, למרות שבדש לא היה מעורב במהלך האחרון, שהיה מהלך יפה לכשעצמו.
שמיר. פאון. ויפעת לשער, ונכבוש את השער. 2-0, שפי. ועכשיו הפועל ירושלים כבר לא יכולה לפנטז על שום דבר. הניצחון בידיים של באר שבע. לגמרי, התקפה ממש יפה, יציאה מלחץ פה בצד ימין, עברת כדור של עדן שמיר לצד שמאל, כדור מדויק, השתלטות טובה על הכדור, לופז עושה תנועה, מקבל את הכדור, נותן פס אחורה, שפי בא בטיימינג נכון עם רגל שמאל, חד, שטוח, לפינה הימנית של אדלי, ו-2-0 להפועל באר שבע. יופי של התקפה. בביתה הראשונה במחצית השנייה, הפועל באר שבע עולה ל-2-0. חמישה שערים יש לו לשפי, שניים מהם נגד ירושלים. הוא כבש גם בסיבוב הראשון. ושימו לב, שוב שחקן בבאר שבע שקם מהספסל כובש. בבאר שבע יש בסך הכל העונה בכל המסגרות 72 שערים, 25 מהם באו משחקני ספסל. זה נהדר. גם אין הרבה באמת שחקנים גבוהים בהרכב אצל ברדה. הוא באמת עושה רוטציה בצורה טובה השנה, והוא מצליח באמת להוציא מהשחקנים את המיטב, וגם כשהם נכנסים מחליפים, אז הם יודעים באמת להפקיע שערים ולשנות את המשחק, וזה מה שקרה היום. ומה שקרה לא מעט פעמים השנה. שפי עושה את זה בלי שום בעיות, בלי שום הגנה של הפועל ירושלים. אף אחד לא מנע ממנו לקבל את הכדור, ואף אחד גם לא עמד בדרכו עם הביתה לעבר השאר. אבל כנראה שהשמחה מוקדמת, האומנם, עבר בודק. מה בודק עבר? מה בודק עבר? קצת חבל שאנחנו צריכים לשבת כאן ולנחש. כן, מה שעבר בודק זה נגיעת יד בתחילת המהלך שהוביל לשער. עוד מעט אנחנו נראה אם כן או לא. אנחנו מחפשים, עבר מחפש. האם כאן מה אתם חושבים, האם ההחלטה לבדוק את המהלך הייתה נכונה? בעלי דירה? גול בודקים בבר, דיירים בודקים בוויצ'ק. לבדיקת רקע חינם ייכנסו לוויצ'ק co.il. מה אתה אומר אריק? יש יד, יש יד, הכדור יורד לו ליד פה, נוגע בבירור, נכון שהיה כמה מלאכים אחרי זה, אבל אם זה היה חוק, אז צריך לבטל את השאר, כי נראה לי שהיה יד. הוא ופסק הדין של השופט נאיל עודה, אין שער, אין שער. אז אנחנו מחזירים על לוח התוצאות את הספרה 2 לספרה 1, ואני מחזיר לאחור את מה שאני אמרתי, שהפועל באר שבע ניצחה את המשחק הזה. הכל פתוח. הוא גם לקח ללופז בישול ראשון העונה. רק 1-0 להפועל באר שבע. אחת מההחלטות הנדירות של הוואר, אבל צריך לומר יפה ששמתם לב, נגיעת יד הרבה לפני המהלך הסופי שהביא לשער. בינתיים בזיע מנסה לעבור וסוחט קרן. הקהל של ירושלים שם ברקע צוהל כאילו הם הפקיעו כאן שער. אולי זה יקרה כשירושלים שולחת יותר שחקנים. כל 10 שחקני השדה של באר שבע מגוננים על גלאזר השוער בתוך הרחבה.
שפי צמוד לבדש, גלאזר יוצא ועודף את הכדור הזה, יוצא יפה במאגרף טוב הצידה. ירושלים יש עונה טובה, טובה מאוד אפילו יחסית לציפיות, אבל את המשחק הזה היא לא תזכור לטובה ירושלים, אלא אם כן היא תעשה כאן מעשה קריית שמונה ותמצא את שער השוויון, אבל זה נראה לא ריאלי. הזדמנות אחת, ביתה אחת למסגרת ב-85 דקות, ומה שאתם רואים כרגע זה מה שירושלים עושה רוב המשחק, מסירות הרוחב האלה. שמיר, פאון, שניים עליו, פאון מתגבר עליהם, שולח את הכדור לתוך הרחבה, לא מגיע אל כלי מעלה, פאון שוב, והכדור הזה יוצא החוצה. אתם בוחרים את השחקן המנצח, חמד נכנס. ויש את המקצוענים של בנק הפועלים. הגיע הזמן שתתקדמו למכונת הגילוח המובילה בישראל. מכונת הגילוח החכמה של פיליפס מסדרת 9000. תשים בפסח עם ביטוח נסיעות של ביטוח ישיר, הכולל החזר תביעות בביט עד $400. חמד נכנס מקום כלי מעלה, כבש שני שערים בשני המשחקים האחרונים, גם החמיץ פנדל. עבד, סיבוב של שפי, הכדור חזק מדי. דואל בזיה נדחץ לפינה, בזיה ושוחט את העבירה, שוחט את העבירה מפאון שגם מקבל צהוב. הלך יפה של בזיה, קודם כל הוא מאוד מהיר ומאוד חזק, עושה פה פעולה יפה. עומד ליציאה הטובה שלו מהמקום, אחרי שהוא עושה עקב, אין ספק שם היה איזה פאול וכרטיס צהוב. ושוב בדש עם הידיים על המותניים. שולח מבט לעבר הרחבה, בתוך הרחבה יש לו 4 שחקנים, עוד 3 מחוץ הרחבה. עכשיו יש לו כבר 5 בתוך הרחבה. בדש לא מדייק. סלם של שלום. ועוד כדור חוץ הפועל ירושלים. ירושלים מכניסה את גולן בני בין ה-22 במקום השטה, פעם שביעית העונה שגולן בני קם מהספסל. פאצ'ו
בזיה. רביבו רוצה את הכדור בחזרה. ביטון. שוב אופק ביטון. בזיה. עבירה אל שמיר. בזיה נלחם, נלחם, נלחם. אבל בסופו של דבר זה עולה לו בצהוב. פעולה טובה של עדן שמיר, גם החילוץ כדור, גם היציאה קדימה. במשחק טוב עדן שמיר היום, עושה הרבה מאוד פעולות טובות, גם התקפיות, גם הגנתיות. אוקיי, יש כאלה שאומרים, אוקיי, הייתה נגיעת יד, בסדר, אבל בהמשך המהלך הכדור הולך לאחור ולא קדימה, ולכן אולי לא היה מקום לפסול את השער הזה. זאת אחת הדעות שאנחנו שומעים כרגע, אבל בסופו של דבר עבר, הפנה את תשומת ליבו של נאיל עודה, ובגלל נגיעת היד הזאת השער הזה נפסל. מעמיד את באר שבע ב-1-0 כאשר אנחנו נכנסים לתוספת זמן של 6 דקות. אבו עבד. בזיה שמה איתו. וזה יצטרך להיזהר כי יש לו צהוב טרי, אבל הוא מסתדר טוב עם אבו עבד, שבסופו של דבר הוא זה שעושה את העבירה. סוג של הפלת איפון כזאת. שחקן מעניין בזיה. כן, אמרנו... קודם שהוא בן 22, יש לו ניסיון בעיקר בליגה הלאומית, אבל פה ושם רואים ניצוצות של כדורגל אצל השחקן הזה. שמיר. חמד נכנע לבאצ'י. ביטון. דש לביבו. ביטון. נטש בעצמו בא לעשות את החסימה על פאון. אבל בלש הולך אחור מדי לקבל את הכדור, הוא לא מסוכן משם. צריך לקבל את הכדור בהסדרים יותר מסוכנים בשביל לייצר את הפעולות של אחד על אחד שיש לו. עוד 4 דקות. באר שבע תסמן בוודאי בעוד 4 דקות עוד משחק עם כדורגל לא משהו, אבל עם 3 נקודות. מבחינתה אני צריך לומר, זה חשוב מאוד. היא רוצה להגיע למצב שהיא באה בלי לאבד נקודות מול המשחק למכבי חיפה בעוד שבועיים. יש לה הרבה זמן להתכונן למשחק הזה, יש פגרת נבחרת באמצע. זה שהיא לא מאבדת פה נקודות, זה מבחינת ה... בצ'ו. לופס. הוא אומר, חבר'ה, לפחות, לפחות זה לא היה גול עצמי עכשיו. כשהכדור מגיע מהאזורים האלו, הוא לא יודע כבר מה לעשות. לופס אומר, חבר'ה, יש לי כבר 6 ימים, אני לא ישן בלילה מהגול העצמי ההוא, תעזבו אותי. קרן לירושלים. קורנר.
כל הקרנות והמסירות של ירושלים לתוך הרחבה לא היו מדויקות עד עכשיו. אנחנו בדקה 94 וגם זאת לא מדויקת. סדריק פועט לשער, אבל זה לא השער של בלזר אלא שער היציאה מהאצטדיון בצד הרחוק. האוהדת הזאת כוססת כבר ציפורניים. כך תראה הטבלה אם זאת תהיה התוצאה הסופית. מכבי חיפה משחקת נגד אשדוד מאוחר יותר. המשחק נגמר בניצחון של הפועל, זה קצת שם פרשר על מכבי חיפה שהיא באה למשחק מול אשדוד עם רק נקודה הפרש. תראה, מכבי חיפה הפסידה לאשדוד בפעם האחרונה שהתפגשה בה, וזה מספיק כדי לשים פרשר. נכון, לגמרי. אשדוד קבוצה טובה, עם מאמן מצוין, שיכולה להקשות. אבל זה בסמי אופר וזה יהיה יותר קל למכבי חיפה. קודם סטטיסטיקה של מסירות מדויקות, ולזה הם התכוונו, מסירות המדויקות של שחקני הפועל ירושלים, מסירות רוחב בתוך מחצית המגרש שלה, זה בעצם מה שירושלים אולי אפילו מנצחת בסטטיסטיקה הזאת, אבל זה לא אומר שום דבר. קצת יותר מדקה לסיום. ונאיל עודה שורק. לא בטוח שהיה פאול בכלל, לא בטוח שהיה פאול, ובאת שאתה צריך לעצור לפני שהשופט שורק. יכול להיות שהייתה עבירה על שפי, אבל בכל מקרה הכדור החופשי הוא של ירושלים, בדש עומד לידו. ושוב הרמה לתוך הרחבה חסרת תכלית של ירושלים. שוב בדש. בזיע, הניסיון האחרון של הפועל ירושלים, היא צריכה ללמוד אולי לא להרים את הכדורים לרחבה. הקהל של באר שבע עם השריקות מחרישות האוזניים. השופט עודה נותן עוד התקפה, ואין מי שיבוא וימשיך את הכדור הזה של בזיע. ברדה בא לבדוק את השעון של השופט הרביעי. אליאס מתיישב על הספסל ופוזל לראות אם השופט לא מתרגז עליו או חושב שהוא מבזבז זמן. זיו הרי יודע שהמשחק הזה גמור, והוא יהיה גמור אחרי הביתה של גלזר, ואז נשמע את שהגעת הניצחון שלו עדי באר שבע. הוא שאמרנו, יש גדול אומר ויתור. באר שבע מגרדת עוד ניצחון, היא גרדה אותו לפני שישה ימים נגד קריית שמונה בדרמה גדולה. היום לא הייתה כאן דרמה גדולה, אבל היה שוב 1-0 קטן.